שלום, אני סיגל טרגש, מפתחת שיטת פלא ובעלת רשת בני סיגל בית יצחק משנת 1990. בווידאו הזה אנחנו נדבר על אחד האתגרים המשמעותיים ביותר שאתם כהורים עוברים. השלב הזה הוא המעבר לגן. הרגע הגדול בפתח. הילד גדל. התרגשות, חששות, עשינו בדיקות, שאלנו, נסענו. הנה אנחנו עומדים בגן ורואים את הגננות, הילדים. איזה פחד. בואו נעצור רגע, נניח את דף השאלות בצד ונרגיש. נרגיש את המקום. ננשום את האוויר. נרגיש את האנרגיה שלו. נרגיע את כל החששות והפחדים. אתם מרגישים נעים? האם נוח לכם? איך זה נשמע? איך זה מרגיש? איך זה נראה? ברגע שבחרנו את הגן הנכון, חשוב שנכין את הילד. אפשר ללכת יחד לספרייה, ולמצוא יחד ספרים על ילדים שהולכים לגן, יש המון. ניתן להראות לו את הגן החדש, אולי לאפשר לו לשחק מעט בחצר. ביום הראשון, כשנגיע עם הילד לגן, רצוי לשהות יחד עם הילד בערך שעתיים, תלוי בגיל הילד. זה הזמן שאנחנו מכירים לילד את המבנה, הצוות. בטוח שיש לו כבר מגירה שמחכה לו. בסוף הזמן שהקצבנו, רצוי ללכת יחד עם הילד הביתה. בבית נעשה הכנות לקראת היום השני. נכין את הילד בכך שנאמר לו בהתרגשות ושמחה שמחר נחזור לגן. הוא יוכל לבחור במה נשחק יחד. ההכנה היא שלב מאוד חשוב בקליטה. יש להכין את הילד לעתיד לבוא. למשחקים, לצוות, וכמובן לפרידה מההורים. ההכנה בונה אצלו את הביטחון, שליטה, ועוזרת לו להתאקלם. ילד שמרוכז במשחק והורה רוצה ללכת, רצוי מאוד שההורה ייפרד מהילד ולא ייעלם. הדבר החשוב ביותר בשלב הזה זה הביטחון שאנחנו יוצרים עם הילד. עדיף שיהיה לו מעט קשה, אבל לא נפגע באמון. כך נעשה בימים הקרובים. הילד ידע שאנחנו באים איתו. נשארים לשחק איתו מעט, ובשלב מסוים שקבענו מראש, הולכים. בשלב הפרידה, ילדים בוכים. בכי הוא הכלי של הילד לומר, קשה לי. אל לנו להשתיק אותו. צריך לחבק את הילד בזמן שהוא בוכה. להבין אותו. נוכל לנשום בקצב המהיר שלו, ולומר לו שאנחנו מבינים שקשה לו. אך אנחנו סומכים עליו. קליטה לגן היא תהליך מאתגר עבור הילד, שבו אמור ללמוד הרבה דברים בבת אחת, הן על הגן והן על עצמו. הוא מתמודד עם מקום חדש, פרידה מההורים, חברים חדשים, צוות חדש. והתפקיד שלנו, לכבד את המקום הזה. חשוב לנו כהורים להבין שההחלטה שלנו היא החלק החשוב והמשמעותי בתהליך ההתאקלמות של הילד. כאשר אנחנו מחליטים, אנחנו משדרים ביטחון לילד. הילד שלנו יודע מה אנחנו באמת מרגישים. לכן ההחלטה היא הדבר המשמעותי בכל תהליך הקליטה. מאחלת לכם להחליט נכון ולהיות החלטיים בתהליך ההחלטה. מזמינה אתכם לשתף אותי איך עברה לכם הקליטה בדף הפייסבוק שלנו בהצלחה.